יאללה, זה הבן דוד האהוב שלי, תגיד שלום. שלום. וגם מתקינים לו פורטנייט. ועושים לי את הכל. קודם כל, אני התקנתי לבן דוד שלי את הפורטנייט. כן, איך אמרתי לכם? נו. אומייגאד. איזיז. מתחיל. דקה. אז חבר'ה, לא חבר'ה, כן חבר'ה, לא יודע מה לקרוא לכם, כי בכל סרטון אני אומר חבר'ה. אוקיי, אז ביי. ביי צופים, ונתראה בסרטון הבא. התקינו לבן דוד שלי? התקינו לו! זה הטאבלט שלו. לנו יש טאבלטים דומים כי אנחנו בני דודים. אל תדאגו, זה קצת... לא, תן. אז זה לא יעשה לך את המשחק. זה כן. סתום, אני...